וכעת נעבור לעישון הנרגילה עצמה. לאחר הפימפום, קובי הסבר לנו איך עושים את זה. לוקחים שחטות. תודה קובי. אך כעת יש חלק לא פחות חשוב, משחק העיגולים. כמו שאתם רואים, קובי שולח אליי כדורים, עיגולים כאלה, מעשן, ואני צריך להשמיד אותם, כי הם סתם קקות. אתם רואים את זה? באמת שאי אפשר לראות את זה, איך המצלמה תעשה עוד אחד? אוקיי, אתם לא יכולים לראות את זה. כמו שאפשר לראות, החדר אפוף בעשן, או שכמו אי אפשר לראות. רואים את העשן יותר למטה? כן, רואים. רואים את העיגולים, מה אתה מדבר? לא, תחסל אותם. זה לא עיגול. כדאי שתפסרו נקודות, אחר כך המשחק לא יהיה נחמד.